לפי דעתי רמת האלימות מה-7 באוקטובר לא עלתה, אבל להפך אפילו. אנשים נהיו הרבה יותר רגישים והרבה יותר נחמדים, המורים נהיו הרבה יותר נחמדים. פעם המורים היו צועקים ולא היה אכפת להם מהרגשות של תלמידים. היום הם הרבה יותר מתעמקים בחיים האישיים של תלמידים והרבה יותר נוח ללמוד כאן. אני חושבת שכן, בגלל שאחרי ה-7 לאוקטובר אנשים הרגישו הרבה יותר בנוח עם אלימות מלפני. אני חושב שרמת האלימות מאוד גברה בבית ספר, בעיקר אחרי המקרה הארור של שכבת י"ב, שהיה ונדליזם חמור מאוד, אני חושב, ושזה לא צריך לקרות. זה חלק מההשפעות של ה-7 באוקטובר. אני חושב בגלל הלחצים שאנשים קיבלו בבומים וב-7 לאוקטובר, אז הם יותר לחוצים, וזה קורה פשוט, וצריכים להפסיק עם זה. אני חושב שכן, בעיקר בי"א ובי"ב. מאז עלה המתיחות בין השכבות, הם רבים הרבה ועושים שטויות. אמרו לנו מכל מיני מקומות שאני עשוי לפגוש כל מיני מקרים של אלימות, של התפרצויות, רגישות כזאת. אבל האמת היא שאני לא ראיתי את זה עד היום. לא שמתי לב לשום אלימות. אני לא ראיתי. אני מדבר מעצמי. זהו, זו התשובה.